שלום לכולם, אני טוני בן ציון מהתבלין השישי, והיום נכין ביחד שטרודל תפוחים טעים. לפני שנתחיל, אני מזכירה לכולם שאני אשמח מאוד שתצטרפו אליי לערוץ שלי ביוטיוב, תלחצו סאבסקרייב ותמשיכו לקבל ממני מתכונים ועדכונים. אז בואו נתחיל ונראה איזה מצרכים יש לנו למתכון שלנו. יש לנו כאן בצק עלים קנוי במשקל של 750 גרם, מחולק לשניים. 8 תפוחים קלופים וחתוכים לקוביות קטנות. 3/4 כוס מים. כפית אחת של קינמון. כף אחת של מיץ לימון. 4 כפות סוכר וחצי כוס של צימוקים. להסמכת המילוי שלנו יש לי כאן כפית אחת גדושה של קורנפלור וחצי כוס מים קרים. אני מחממת את הסיר שלנו. אני מוסיפה אליו את התפוחים. אני נותנת להם כמה דקות להתרכך. נוסיף את המים. ונערבב קצת. המים שלנו הגיעו לרתיחה עדינה, וכבר מתחיל להיות כאן ריח נעים של תפוחים. אני מוסיפה את הסוכר ואת המיץ לימון, מערבבת עוד קצת. מצוין. אני מוסיפה את הצימוקים ונוסיף את הקינמון. מעולה. איזה ריח מדהים. ככה המילוי שלנו נראה, ואני אתן לו עכשיו להתבשל כמה דקות, שהתפוחים יתרככו ויקבלו את הטעמים. נערבב עכשיו את הקורנפלור עם המים הקרים בעדינות, בכדי שלא ייווצרו לי גושים. צריך לערבב את זה מהר. המים צריכים להיות קרים, בכדי שהקורנפלור יימס כמו שצריך. בואו ניתן עוד ערבוב אחד למילוי שלנו, של התפוחים. את הגלילה להסמכה, לאט לאט. אוקיי, מעולה. ואני מבשלת עכשיו את המילוי עוד כמה דקות. רואים את הסמיכות, שזה נהיה יותר צמיגי בצורה כזו. אוקיי, אני מבשלת עכשיו את המילוי שלנו ברתיחה עדינה עם מכסה סגור מספר דקות. מדי פעם אני אערבב קצת עד שאני רואה שהתפוחים שלנו יתרככו והנוזלים יצטמצמו. צמצמתי את הנוזלים ובישלתי את המילוי שלנו ברתיחה עדינה מספר דקות תוך כדי ערבוב. אני רק רוצה להראות לכם איך זה צריך להיראות.
אני לא מייבשת את המילוי. הוא יוצא רך. וריחני. וזהו, אני מכבה את האש. ונותנת לזה כמה דקות להתקרר. אני מחממת את התנור על 355 פרנייט, שהם 180 מעלות צלזיוס. ועכשיו, מה שעשיתי, לקחתי נייר אפייה, הצסתי אותו במעט תרסיס שמן, פתחתי את הבצק קלים, ועכשיו אני ארדד אותו ונשים בתוכו את המילוי ונראה איך אנחנו סוגרים אותו. מעולה. עכשיו אני מסדרת את המילוי במרכז השטרודל ואז נסגור אותו. אז אני שמה במרכז. מעולה. יש פה ריח מהמם בבית. אז אני אחתוך עכשיו רצועות. לא מההתחלה. בצורה כזו. וגם לא מהסוף. מהצד השני אני חותכת שוב את הרצועות. אני מתחילה מהקצה, וקודם כל אני סוגרת בצורה כזו, ואת הקצה אני סוגרת היטב כדי שהמילוי יכוסה. ממש בצורה כזו שזה סגור. אוקיי. ואני מתחילה רצועה אחת לצד ימין, ורצועה ימין מגיעה לרצועה שמאל. צד אחד וצד שני, ודוחפת את זה טיפה לפנימה, וימין ושמאל, מכסה, מהדקת, ואת השלב האחרון, את הסוף, נסובב את זה אליי בצורה כזו, 1 ו2, ואני סוגרת, וכמובן שגם את הסוף אני מהדקת וסוגרת את הכל ביחד. אוקיי, נעביר אותו עכשיו בזהירות לתבנית. הופה. בצורה כזו. יש לי כאן קערה עם ביצה שערבבתי, ועכשיו נמרח את הביצה על השטרודל. נותן לה שטרודל צבע טוב. אוקיי? אז השטרודלים שלנו מוכנים, ונכנסים עכשיו לתנור לאפייה של בין 40 ל-45 דקות, עד שהבצק שלנו זהוב, על חום של 355 מעלות פרנייט, שהם 180 מעלות צלזיוס. אז עברו 40 דקות, בואו נבדוק אם השטרודלים שלנו מוכנים. בזהירות. וואו, פשוט נראים מעולה. נוציא אותם בזהירות. הופה. וואי, זה ריח מהמם.
התנור. נראה מצוין. אז השטרודלים שלנו התקררו, ועכשיו נפזר עליהם אבקת סוכר טעימה בעזרת המסננת. אז אני לוקחת קצת אבקת סוכר, ופשוט מפזרת לכל אורך השטרודל. יש פה שחיתות רצינית ביותר. ימי. אני אשמח מאוד שתמשיכו לעקוב אחריי, והיה לי ממש כיף איתכם היום. ניפגש בווידאו הבא. ביי, להתראות. כף אחת. אני צריך ארוז. רגע. כפית אחת של קינמון מוסיף אבא.